קטע 59. היות ובבית שני הייתה שנאת חינם, כלומר שהם היו שונאים את הבחינת חינם, שהכוונה הוא לעבוד בחינם בלי שום תמורה, אלא שלא על מנת לקבל פרס. לכן, אפילו שהיו עוסקים בתורה ובמצוות ובגמילות חסדים, מכל מקום, כיוון שלא הייתה להם הכוונה דעל מנת להשפיע, אין אז מקום לקדושה שתוכל להתיישב שם, מטעם הופכיות הצורה שיש ביניהם. ומשום זה היה המקדש מוכרח להיחרב. אלא סדר העבודה הוא שאנו צריכים לתורה ומצוות ולגמילות חסדים, בכדי שזה יביא לנו כוח לעבוד בחינם, שזהו רק בחינת אמצעי להגיע למטרה. המטרה היא להגיע לידי דבקות בהשם, שהיא השתוות הצורה, כמו שכתוב, ולדבקה בו. וכדרשת חז"ל, מה הוא רחום, אף אתה רחום. קטע 60. אמרו חז"ל, שנאת הבריות מוציאה את האדם מן העולם. והנה, שונא כביכול להקדוש ברוך הוא, על שברא אותו. כתוב, בית שני היו בו צדיקים וחכמים גדולים. רגע, רגע. אוקיי. נו, נו. אז שוב, להתחיל שוב? שוב. תמשיך. בית שני היו בו צדיקים וחכמים גדולים, ולא נחרב אלא באבון שנאת חינם. ולא נתארך הקץ ולא נעלם, אלא לסיבת שנאת חינם. ולא עוד, ששאר העבירות אינו עובר עליהם אלא בשעתם. אבל שנאת חינם בלב היא תמיד. ובכל רגע עובר על לא תשנא וביטול מצוות עשה ואהבת לרעך כמוך. ולא עוד, אלא שעל מצווה זו אמרו שזה כלל גדול שבתורה, שכולה תלויה בה.